חופשת הקיץ בפתח ועימה הקייטנות הרבות. אך מה יעשו מי שאינם רשומים לקייטנה? לאן הם ילכו? מה הבעיה? ישחקו בכדור עם חברים בחצר בית הספר. אז זהו. שלפי החלטת עיריית תל אביב, זה לא כל כך פשוט. נוצר מצב היום שבתי הספר הציבוריים בין השעות 8 עד 4, ילדים בחופשים בבתי הספר שמופעלים בהם קייטנות לא יכולים לשחק בהם. נאמר לי בפירוש שאתם לא יכולים להיכנס. אנחנו חושבים שזאת בגדר שעוריה לבוא ולהגיד לילד בשטח ציבורי, אתה תשחק, אך ורק אם אתה נרשם לקייטנה, תשלם 3,000-4,000 שקל. יש הורים שלא יכולים ויש הורים שעקרונית לא מוכנים. אין יותר מתקני ספורט בשלוש שכונות שמונות סך הכל 45,000 תושבים. אין שום בעיה לקחת את שטח בית הספר, לעשות תיחום של שטח מסוים לטובת פעילות הקייטנה, ושטח אחר, שהוא שטח ציבורי, ילדים אחרים ישחקו בו. הקייטנות העירוניות מופעלות על ידי זכיין פרטי, והופכות את הכניסה לילדי בית הספר שלא נרשמו לקייטנה לאסורה. מיטל להבי, יושבת ראש סיעת מרץ במועצת עיריית תל אביב, הגישה שאילתה בנושא לראש העיר. בוודאי שזו הפרטה. אתה לוקח שטח ציבורי ששייך לכולם, נועל את השער שלו ואומר רק מי שמשלם ייכנס פנימה. בתי הספר, כמו שהם מרחב בטוח לקייטנה, הם בטח מרחב בטוח לילדים. אני חושבת שבקיץ צריך לפתוח את המוסדות ולתת אפשרות כניסה גם לילדים לא משלמים, לחלק בין השטחים, ובמקרה הצורך בלאו הכי יש שומר בכניסה. השומר הוא גם למטרת השיפוצים, גם למטרת הכניסה של הקייטנה. זה לא יעלה על הדעת הסיטואציה הזאת. ילד קם ב-9, 10, 11, רוצה ללכת לשחק, והעירייה, בעצם העירייה בפועל אומרת לו, לא. תגובת ראש העיר לעניין, אין הצדקה להפרדה המתחמית לפרק זמן כה קצר בשעות מוגבלות. בקיץ הקרוב, אם שום דבר לא ישתנה, הבן של דיוויד יאלץ לשחק עם החברים האחרים שלא נרשמו לקייטנה, במקום אחר.